חברים יקרים, נכנסה לי מזדה 3 בטריידין, 2009 עם 92,000 קילומטר. כנף הזאת היא אורגינלית, המכסה מנוע לא נפתח מעולם. כמובן פה הכל מקורי. כנף צד ימין, תחליפית, אתם רואים לא כתוב פה מזדה, היא מוחלפת. החליפו פה את הכנף, הדופן יפה, לא נפגעה. פה אתם גם יכולים לראות שפתחו את הכנף. העמודים יפים, שלמים. הבגאז' אורגינלי. לא היו תאונות מאחורה. רכב 2009. יפה, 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 יפה. עם 90,000 קילומטר, 16,000 שקל בלבד.